חודש לאחר השייתה, המשטרה עצרה ערב לחקירה את פרופסור נדירה שלוב קבורקיאן, מרצה בחירה לעבודה סוציאלית וקרימינולוגיה מהאוניברסיטה העברית בירושלים. קבורקיאן נעצרה בחשד להסתה לאחר שפרסמה עצומה שבה האשימה את ישראל בביצוע רצח עם בעזה. בין השאר אמרה כי זה הזמן לבטל את הציונות, והטילה ספק במעשה האונס בשבעה באוקטובר. And of course they will use any lie. They started with babies, they continued with rape, they will continue with million other lies every day with another story. We stopped believing them. השייתה של קבורקיאן נמשכה ימים ספורים בלבד, ולאחר מכן שבה פרופסור ללמד כרגיל, למרות הביקורת הקשה. כנסנו כאן היום לדון בדבריה המסיתים. אני רוצה גם להוסיף שאחד הקורסים המרכזיים שלה זה הנושא של אונס נשים. בתנועת אם תרצו הגישו נגדה תלונה במשטרה. ישראל אחרי השביעי באוקטובר, ישראל שונה. ישראל שלא תאפשר לא למרצים ולא לאף אחד אחר להסית נגד הציבור הישראלי, להאשים אותנו בביצוע פשעי מלחמה, ובעיקר לא להכחיש את הטבח ומעשי האונס של השביעי באוקטובר. עורך דינה של קבורקיאן מסר בתגובה כי מעצרה של פרופסור שלהוב קבורקיאן הוא עוד פרק בסדרת ההטרדות וההסתה נגדה שכללו בין היתר מספר רב של איומים ברצח ואלימות נגדה. מדובר במעצר בלתי חוקי שמטרתו להפחיד ולפגוע בכל קול ביקורתי באקדמיה הישראלית. אנו קוראים לקהילה האקדמית בישראל לצעוק את ההקטה. צריך לבדוק כיצד הוצא צו מעצר כזה ומי נתן את האישור להוצאתו. זה עוד נדבך ברדיפה הפוליטית השיטתית, האלימה, הפשיסטית של כל מי שמעז להרים קול נגד המשך המתקפה, הטבח בעזה ובעד שלום בינינו לבין שכנינו הפלסטינים. גם בהתאחדות הסטודנטים בירכו על המעצר. סטודנטים ברחבי ישראל זעקו לעצור את ההסתה שלוחת הרסן, וטוב שהגיע העת לכך. השר לביטחון לאומי התייחס גם הוא. השם שלה עבד בעבר בצוות ההסתה שאני עומד בראשו. המשפטית לממשלה אישרה את המעצר. נכון, זה אגב אחת הטעויות שהיועצת כל הזמן צריכה להיות זאת שמאשרת. אני חושב שהמשטרה היא זאת שצריכה לקבל החלטה. אבל אני מברך את המשטרה, מברך על המעצר הזה, וחושב שזו אמירה מאוד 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 ברורה. מעצרה של הפרופסור אושר על ידי היועמ"שית. כעת היא נחקרת ביחידה ללחימה בפשיעה של מרחב ציון, ובסיום החקירה יוחלט אם לשחררה ובאילו תנאים.